הכל גרם לבית הרבה יותר רגוע, הרבה יותר שקט, הרבה יותר קשוב, הרבה יותר תקשורתי. שמי משה טאבו, אני באזור גילי 40, נשוי, פלוס שלושה ילדים. אני רציתי מאוד לפנות ליפעת, מהסיבה פשוטה שרציתי להיות אבא יותר טוב, רציתי לשפר את התקשורת מול הילדים שלי. אני הרגשתי שהילדים שלי לא מתקשרים איתי. היו המון ויכוחים עם הילדים, הייתי נכנסתם לפינות, לא הייתי מבין אותם, הייתי יותר מתייחס אליהם ביד קשה יותר. הם היו מדברים איתי והייתי שם לב שיש סוג של רתיעה, סוג של פחד. במקרים שהם זקוקים לי, הם לא היו מגיעים אליי. הוויכוחים האלה משפיעים על כל הבית. זאת אומרת, הבית כולו היה מגיע לסוג של סיר לחץ, ואז זה היה גורם גם לוויכוחים עם האישה. עברתי כמה הדרכות, וזה לא היה שם עד שהגעתי ליפעת. יפעת, אתה מרגיש שאתה מגיע לבית. יש מישהי שמקשיבה, יש מישהי שנותנת פתרונות. הרבה פעמים יפעת גם הייתה זו שיוצרת קשר מעבר למפגשים איתה. מה קורה? בוא תספר לי. מה שמייחד אותה, זאת אומרת, זה הזמינות והשירותיות. אנחנו האבות, רובנו, אנשים שחסרי סבלנות, והיא ממש כיוונה את ההדרכות שלה אלינו. בהתחלה היה סוג של מפגש היכרות. הפגישות הן פגישות בזום. היא ממש לא שמה את היד על השעון להבדיל ממטפלים אחרים. תהליך מאוד מאוד פרקטי. היא בעיקר מסבירה מאיפה הדברים מגיעים מהצד של הילדים. אוקיי, אם זה מהצד המנטלי או אם זה מהצד הפיזי, מוחית, ואז איך אנחנו מתמודדים עבורם. יפעת מביאה גם מדע, עושה רושם שבאמת חוקרת והיא חיה את התחום הזה. היא מקשיבה, היא בודקת מה מתאים למשפחה שלי, לילד שלי, לי, וככה בעצם אנחנו מציעים את הפתרון, למצוא את הגישה שיותר מתאימה לנו. לפעמים שהיו קרייססים בבית, תוך כדי הייתי הולך רגע למרפסת, עושה איזה SMS קטן, עוד לא תמצאים לכתוב אותו, היא כבר הייתה עונה לי, זה היה משנה את הכל לקצה לקצה. קודם כל התוצאות היו סוג של תוצאות מיידיות. אבא יותר רגוע, אבא יותר מדבר איתנו, אבא מתנהג אלינו אחרת, אבא מנסה לתקשר איתנו יותר. היא לימדה אותי גם איך להימנע מוויכוחים, לבחור את הריבים שלנו. הכל גרם לבית הרבה יותר רגוע, הרבה יותר שקט, הרבה יותר קשוב, הרבה יותר תקשורתי. אני לא חשבתי שאני אגיע לרמה כזאת, והיא באמת לימדה אותי ממש איפה לשים את הגבול, איפה להתעקש עם הילדים, אבל גם איפה להרפות ולבחור את הריבים. הכל טבעי, אני נשארתי רק יותר רגוע ונעים עם הילדים. שאלתי את הילדים בעבר, איך אני? באמת אמרו, אבא, אתה יותר רגוע, אתה מדבר איתנו יותר, שזמן איכות יותר יחד. יפעת ממש לא שיפוטית, היא גורמת לי להרגיש טוב עם עצמי, וזה המצב, ואותו אנחנו נפתור. אני חושב שזה תהליך שחובה על כל משפחה ואבות לעבור. ואני אמשיך לעשות הכל כדי שבאמת היא תוכר כלפי כולם.